במשטרה יידרש המפכ"ל להמשיך ולהעצים את המאבק באלימות במגזר הערבי, לחזק את המלחמה באלימות כנגד נשים ולהתמודד עם אתגרי האכיפה בתחום התנועה, הבטיחות בכבישים וכמובן המאבק בפשיעה. סוגיה מרכזית מבחינתי תהיה ההכרה בהכרח לחזק את סמכויות הפיקוח והבקרה על משטרת ישראל. כן, המשטרה היא גוף המוסמך על פי דין להפעיל כוח כנגד אזרחי ישראל כדי להגן על שלום הציבור, אך ככזו עליה להכיל על עצמה נורמות גבוהות במיוחד של משמעת וביקורת. מבין הגופים הביטחוניים במדינת ישראל, הצבא, השב"ס והשב"ק, המשטרה היא הגוף היחיד כיום שכפיפותה לשר הממונה אינה מעוגנת בחוק. פיקוח ובקרה על גוף עם סמכויות כה רחבות הן דבר חיוני, חיובי והכרחי, יחד כמובן עם החובה שלנו להבטיח שהמשטרה תמיד תישאר גוף ממלכתי ועצמאי.